הכנה לשינה. הענף הנמשך מהפנימיות הם העם ישראל, שנבחרו לפועלי התיקון והתכלית הכללית. ויש בהם אותה ההכנה שיכולים להתפתח ולגדול עד שיגיעו וגם יניעו את האומות להגיע אל התכלית הכללית. והענף הנמשך מחיצוניות הם שאר האומות שלא הוכנו בהן אותן הסגולות שיהיו ראויים לקבל את דרכי התפתחות התכלית בזה אחר זה, אלא שמוכשרים לקבל את התיקון בבת אחת בכל מלואו על דרך שורשם העליון. בעל הסולם, שפחה כי תירש גבירתה.